עכשיו נשאל את השאלה הבאה, איך אתה, או האם אתה, או בהנחה שאתה יכול, אז איך אתה יכול לזהות מישהו שהגיע במרכאות, כפולות ומכופלות לאיפה שצריך להגיע, אפשר להגיע וכו' וכו'. עכשיו, למה אני שואל את השאלה? כי לכאורה, כל מה שאני אומר, אפשר להגיד שזה תיאורטי, אפשר להגיד שזה נכון, אפשר להגיד שזה לא נכון, אבל מביא את זה כרעיון. כי יש הרבה אנשים, משום כך אני סיימתי את החיפוש. מה שיעורים אני סיימתי את החיפוש, סיימתי את החיפוש, אצלי זה רק משחק, הכל זה משחק, סיימתי את החיפוש. עכשיו השאלה, איך אתה יכול לדעת, או איזה אינדיקציה יכולה להיות לך, האם הבן אדם השני באמת חווה את החיים כמו משחק, כן או לא? אני פידעתי, רק אם אני אסיים את המשחק, אולי אני אוכל לדעת מישהו... ובוא נניח שאתה תסיים את המשחק, איך אתה תדע אם הוא סיים את המשחק או לא? לא יודע. אז אתה אומר לך, אתה יודע, רבי נחמן אמר שרק מי שיודע את הטעם של ארץ ישראל, הוא יכול לזהות מי היה, איפה, אם היית בראש השנה אצל צדיק, ואם היית אצל צדיק, כמה הוא צדיק וכו' וכו'. ומה הטעם של ארץ ישראל? טעם של שכל. רק לפי השכל אתה בעצם יכול לזהות מי צדיק ומי לא. איך אתה יכול לזהות מי צדיק ומי לא? אז אני אסביר לכם, תראו, קודם כל, מה הבעיה בלזהות צדיק? למה זה בעיה? הבעיה בלזהות צדיק, צדיק לפי האגדה, לפי זה, למה זה בא לזהות צדיק? כי בעיקרון צדיק אתה לא יכול לראות עליו שהוא צדיק. כי אם אתה תראה צדיק, כי אם צדיק אמיתי יהיה באמת צדיק, אז הוא לא יהיה קיים. זאת אומרת, אם הצדיק יקיים על פי הפשט את כל מה שהוא חושב, אז לא יהיה לו קיום. כי אם הוא באמת יצמד לאמת המוחלטת לצורך העניין, אז אין לו קיום. ולכן, מאחר שהוא משחק משחק כזה או אחר, מסיבה כזו או אחרת, אז הוא קיים, והוא הולך, והוא פועל, והוא עושה, והוא רוצה. ולכן אתה לא יכול לשפוט את הצדיק לפי מעשיו. כי אם תשפוט את הצדיק לפי מעשיו, אז אף אחד לא צדיק. כי כל אחד עושה פעולות כלשהם, וכל אחד שיודע שהוא קם, אז הוא כבר לא צדיק. ואם אחד יגיד לך, לא, אני פחות יודע, אין דבר כזה פחות יודע, יודע או לא יודע, אבל אתה יודע בדרך אחרת. בכל מקרה, ובהנחה שבסופו של דבר המציאות, אלוהים הוא הצדיק, הוא עדיין עושה פעולות, והוא הצדיק האמיתי, והוא עדיין פועל. זאת אומרת שפעולות לא נוגדות לזה שאתה צדיק. עכשיו, אז כל אחד שיבוא לך, יגיד לך, כן, אני רק משחק, אני רק משחק, אני רק משחק. עכשיו, איך תדע מי באמת משחק ומי לא משחק? מה הדרך לדעת? מה האינדיקציה לדעת? איך אתה יכול לדעת אם טוב לו או לא טוב לו? לפי הספר, משהו. אבל איך תדע? זה מבדיל. אה? איך אתה יכול לדעת? איך אתה יכול לדעת? מביאים לך 10 אנשים. כל אחד מהם אומר, אני משחק את המשחק. אני משחק את המשחק, אני משחק את המשחק, כולם אמרו משחק את המשחק. ומה המשחק? לפי איך שהוא חושב. המשחק, הכל טוב, כל דבר יש לו יתרון וחסרון, אבל אני משחק את המשחק. מה המשחק? נו, גם אצלי כל דבר יש יתרון וחסרונות, וזה המשחק. מה זה אומר? נכון. יש לי ברירה? זה מה יש? השאלה... טוב, אבל יש לי ברירה, ונגיד שאתה לא אומר שהיא באה, הוא אומר לא, ויש לי ברירה, אבל אני משחק את המשחק. טוב, התשובה היא כזאת. הדרך שלך לדעת על מישהו אחר, האם הוא משחק את המשחק או לא, היא לפי היכולת שלו להביא היפוכים לדברים. זאת הדרך. שזה מדד שכלי. למה? הדרך היחידה בעולם להרגיש שהחיים הם משחק, הדרך היחידה בעולם לרצות משהו מאוד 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 מאוד, ולמרות שאתה רוצה, אז עדיין לא לרצות אותו בכלל, הדרך היחידה לעשות את זה היא רק על ידי שאתה מצליח לחשוב על דבר מפלוחו בו זמנית. הדרך היחידה בעולם... הדרך היחידה בעולם, שבן אדם מאוד ירצה משהו, ותוך כדי שהוא מאוד רוצה את זה, אף על פי כן הוא ירצה את ההפך, אף על פי כן הוא יהיה שלם עם זה אם יהיה את ההפך, וכו' וכו'. כל הווריאציות של זה. הדרך היחידה היא על ידי שבשכל שלו הוא מצליח לחשוב על דבר מפלוחו בו זמנית. זה הדרך היחידה. עכשיו, ככל שבן אדם מפתח יותר את המיומנות שלו להביא היפוכים, מה ההפך? מה ההפך? למה זה לא מחויב? למה זה לא מחויב? למה זה לא מחויב? תסביר לי למה זה לא מחויב. למה ההפך של זה? מה ההפך? ככל שאתה מפתח יותר את היכולת הזאת, ככה המוח שלך הופך להיות יותר גמיש, וככה אתה מסוגל לקחת רצונות ולהפוך אותם מטוב לרע מרע לטוב. למה? כי טוב ורע מבוססים על רצון, והרצון על מה הוא נשען? הוא נשען על מה אני חושב שיותר טוב, מה אני חושב שיותר רע, מה אני חושב שיש, מה אני חושב שאין. עכשיו, אם המוח שלך מתורכם, אתה יכול להפוך לשחק איך שאתה רוצה עם הרצונות. עכשיו, יש בן אדם שאומר, אני מבין שזה משחק, ואז אתה אומר לו, תסביר לי מה ההפך של זה, לא יודע, מה ההפך של זה, לא יודע, מה ההפך של זה, או כל מיני מביך, הפכים כלליים כאלה. כן, כי בסוף יש משהו, נגיד.
זה הבן אדם שהוא מאמין ש... עכשיו, למה? כי אם אין לו את היכולת להביא ההפך, אם אין לו את היכולת, תסביר לי את ההפך, תביא טענה, תביא לי את ההפך, טענה את ההפך, אם אין לו את היכולת הזאת, זה אומר שהוא מתייחס לדברים כאל אובייקטיביים, אלא רצונות שלו כמחויבים, ואז הוא חווה את הצמצום שלהם. לעומת זאת, אם אתה רואה מישהו שיש לו יכולת להפוך דברים, תביא טענה הפך, עוד טענה עוד הפך, הפך של ההפך, הפך של ההפך, הפך של ההפך, עד שהופכים את השכל כולו, אז זה אומר, אז ההיגיון אומר שיש יותר סיכוי שכנראה הוא גם מצליח לעשות ההיפוך האולטימטיבי. האם מחויב שהוא עושה את ההיפוך האולטימטיבי? לא. יש הרבה אנשים שהם עושים היפוכים, גם לא ברמה אולימפית, עושים הרבה היפוכים, אבל הם לא הגיעו להיפוך האולטימטיבי. אבל מי שלא יודע לעשות את זה, הוא בטוח לא. עכשיו, יכול להיות שהוא יודע, והוא לא רוצה להראות לך שהוא יודע, גם זה יכול להיות. יכול להיות שהוא יודע, והוא משחק אותה שהוא לא יודע, גם זה יכול להיות. אבל ברמת העיקרון, אחד המדדים שלך לבדוק, לפי כמה פעמים, כמה דברים הוא יכול להפוך. למה? ככל שאתה יכול להפוך יותר, דבר רעיונות, ככה זה אומר שאתה מתייחס לדברים כאל סובייקטיביים ולא קובייקטיביים. ככל שאתה מסוגל לקחת טענה ולהפוך אותה, וההפך של ההפך של ההפך של ההפך של ההפך, ככל שאתה יכול לעשות את זה יותר טוב, יותר מהר, יותר בזרזות, יותר בקלילות, זה סימן שאתה מתייחס לדברים בחיים שלך כאל סובייקטיביים ולא כאל אובייקטיביים, כאל אפשריים ולא כמחויבים. מה זה מגדיל את הסיכוי? שהבן אדם הזה באמת מחוץ למשחק, או באמת רואה את הדברים כמשחק. כי מה זה נקרא לראות החיים כמשחק? שאתה רואה את הדברים כאפשרי ולא כמחויב. עכשיו, ככל, עכשיו, אלא, מה אני חוזר מסביר עוד פעם? כי ברמה המעשית אתה לא יכול למדוד לפי הפרקטיקה אם הבן אדם במשחק או לא למה. כי להיות במשחק זה בעצם להתעקש. ואם בן אדם החליט אני משחק, אז הוא אומר החליט אני מתעקש. זה כמו שמישהו אמר לדעים, תוכיח לי שאתה כל יכול. לדעים אמר לו אני כל יכול, אבל תוכיח לי שאתה כל יכול. אם אתה כל יכול, נראה אותך גורם לכדור הארץ להיות מרובה. הוא אומר, אני כל יכול, ואני לא רוצה שכדור הארץ יהיה עגול. הוא אומר, אה, באמת, אתה כל יכול, אז למה כל הזמן אתה עושה אותו עגול? למה אתה לא מחליף אותו למרובה מדי פעם? אני עדיין יכול לעשות אותו למרובה, ועדיין רוצה שהוא יהיה עגול. זה שאני כל הזמן עושה את אותו פעולה, זה לא אומר שאני לא יכול לעשות אחרת. ברגע שאלוהים החליט, אני רוצה לשחק במשחק, אז המשחק צריך שילך אל רצף מסוים. כל הרעיון של משחק, כל הרעיון של משחק זה בעצם להתעקש על משהו. ברגע שהצדיק, אלוהים, החליט, אני משחק, פירושו, מעכשיו אני מתעקש. עכשיו, אז איך אתה יכול לדעת, האם הוא מתעקש מתוך זה שהוא רוצה להתעקש, או הוא מתעקש כי הוא פשוט מתעקש ואין לו ברירה אחרת? איך אתה יכול לדעת לפי כמה היפוכים שהוא יכול להביא? ככל שהוא הופך יותר דברים, יש סיכוי יותר סביר שגם משהו הכי מתעקש, גם הוא לא באמת מתעקש על זה. לעומת זאת, אם הוא לא יכול להפוך בכל דבר מה ההפך, מה ההפך, מה ההפך, אז יכול להיות שהוא מתעקש, כי פשוט אין לו ברירה לראות את ההפך, לכן הוא מתעקש. מה אתה אומר? מה אתה חושב? מעניין. מעניין, מה אתה חושב? חוץ מזה, מה מעניין אותך בזה? אתה לא יודע מה מעניין אותך בזה, זה מעניין, זה מעניין, אתה לא יודע מה מעניין. מה אתה אומר על זה? בהקשר אליך. מה זה אומר אפילו לגביך? כשאני שואל איך תדע מי יותר, זה גם בעצם איך תדע אם אתה יותר. איך תדע שאתה מתקרב לאיפשהו? אתה נע פה בתוך מערבולת של רצונות וזה, איך אתה יכול לדעת שאתה בכיוון הנכון במרכאות? אם יש כיוון נכון, איך תדע? לפי כמה שאתה מצליח להפוך יותר דברים? כי ההיגיון אומר שאם תהפוך יותר דברים, בסוף תצליח להפוך את כל המחויבים ואז הכל יהיה אפשרי. הבנו את זה? את הבנת את זה? כן, אני חושבת שכן. עכשיו תפחיל את זה, סתם.